Hey, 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 עוד פרק של הקונפיאדה מתחיל עכשיו. איזה כיף ליוצר, אבא קריר, ואיזה כיף גם לצופים, שהם צופים בפרק של הקונפיאדה. מה קורה, חומי? הכל סבבה. מצויני. על הכיף כיפק. תגיד, חומי. חומי. יופי, חומי. תגיד, חומי, למה ההורים שלך קראו לך חומי? ההורים שלי לא קראו לי חומי, הם קראו לי שרקה פנחס. אז למה קוראים לך חומי? זה כינוי. אבל למה דווקא חומי? כי זה ראשי תיבות של שרקה פנחס. לא נכון, הראשי תיבות של שרקה פנחס זה שין פי, זה בכלל לא קרוב לחומי. אתה בטוח? כן אחי, שרקה זה שין ופנחס זה פי, שין פי. אז למה לעזאזל קוראים לי חומי? אין לי מושג אחי. אני מרגיש מרומה. אני חש אותך אחי. אני מרגיש שכל חיי היו שקר. יהיה בסדר חומי. אל תקרא לי יותר חומי, מעכשיו קוראים לי גיורה. למה גיורה? כי שרקה ופנחס זה שמות גבריים מדי. מה, אתה נשנש? לא, אני גיורה. יופי חומי, שומע גיורה, אתמול ראיתי משחק כדורסל. מי נגד מי? מכבי נגד גלאטסראי. מה זה גלאטסראי? זה טורקים כאלה ביורוליג. אה. ולפני המשחק היה המנון, התקווה. למה היה המנון? כך נהוג. ואחד השחקנים עמד עם ראש מורכן, כאילו זה טקס יום הזיכרון. כך נהוג. כך נהוג בטקסי יום הזיכרון, להשפיל מבט. אבל לפני משחק ספורט צריך לעמוד עם ראש זקוף וגאה. גאה? גאה. מה, אתה נשנש? כן אחי, אני נשנש. אתה נמשך אליי? איכס לא, יא גועל רפש. זה היה בצחוק, אתה יודע. יופי חומי. קיץ קוצר, בן אדם לא יודע למה הוא מרכין ראש בכלל. אתה אמור להיות שמח, זה משחק ספורט, המדינה שלך משחקת ספורט. אין עכשיו טקס יום הזיכרון לזכר הנופלים. אתה צריך להיות שמח, אתה לא כל עוד בלב הפנים. לא, אתה צריך כל עוד בלב הפנים. תהיה זקוף גאה, מה זה? אתה, מה אתה... תגובה פבלובית שאתה שומע את התקווה, אז אתה נהיה מדוכה פתאום. אפשר לשמוע את התקווה לפעמים באווירה חיובית. אתה לא צריך... שומע, אני רוצה להיות מיליונר, נראה לי אני אשקיע את כל הכסף שלי באפל. אומרים אפל. שמעתי אנשים אומרים אפל. בסדר, אנשים לא יודעים לדבר. שמעתי אנשים אומרים דג טונה ודג סלומון. ומה הבעיה פה? צריך להגיד דג טונה ודג סלמון. עשית אותי רעב, בא לי משהו לנשנש. מה, אתה נשנש? כן, אני נשנש, ואני אלך לנשנש תפוח עץ. I will נשנש an apple. אתה רואה שאומרים אפל ולא אפל? אפל. אפל. צודק אחי, כולם טומטמים.